ערב טוב לכם מסמי עופר, ערב טוב שלמה שרף, אנחנו כאן במשחק של הפועל חיפה מול בני ריינה ואין קהל. זאת ההחלטה כמובן של המנהלת בעקבות כל מה שקורה בימים האחרונים, ואפשר להבין את זה שלמה לגמרי. בהחלט. אנחנו לא רוצים שאף אחד כמובן יהיה בסכנה, וחבל, כי הפועל חיפה בדרך כלל מביאה כמה אלפי אוהדים למשחק הזה, גם בני ריינה הייתה מביאה את האוהדים שלה. קרן ראשונה במשחק, להפועל חיפה, הכדור מסתובב לו שם, וזה נכנס! 1-0, הפועל חיפה! אין אומנם קהל, אבל יש כאן שמחה גדולה על הספסל. שם יפה מאוד. מוחמד קמרה, כובש. נאור סבג, מעביר כדור טוב. זה יכול להיות השני של הפועל חיפה. קמרה עובר טוב, רגל שמאל! 2-0 להפועל חיפה. מוחמד קמרה עם השני. התקפה יוצאת מן הכלל. בישול של מלמד. ונאור סבג עשה פה את הפריצה, את החיתות פנימה. ואז למלמד, מלמד נתן לקמרה. קמרה פנימה, ויש פה חלק לשוער. אוסמן. דקות טובות של בני ריינה, אבל השאלה היא מי מנצח את זה? איזו החמצה של קייס גאנם. מה הוא קיבל? עם בן ארוש. ועכשיו הביתה, וואו. אם זה הולך קצת 20 סנטימטר יותר נמוך, זה שער העונה. שוב יוספי מגיע מאחור, מקבל את הכדור. רגל שמאל, בועט חזק ונגלם. עדיין זה הפועל חיפה, עוד כדור גל עמוס עוצר את זה, ועוד אחד. וואו, איזה מטווח של הפועל חיפה. איזה מטווח. יוספי. כדור נהדר לצד השני. זה יכול להיות השלישי, וואו, התקפה נהדרת. אבל הנגיחה הזאת של גיא מלמד, פועל חיפה של רוני לוי, מנצחת את בני ריינה של שרון מימר 2-0. שני השערים במחצית הראשונה, מאיימו בדקה ה-16, קמרה בדקה ה-30, ניצחון מוצדק שלמה. בהחלט.